שלום עליכם, בסיעתא דשמיא אנחנו בעזרת השם נדבר היום על נושא הזה של כשפים. זה קצת מסקרן, כישופים, כל מעשה כשפים למיניהם, האם זה קיים או לא קיים. הרבה אנשים מתמהים על זה, יש כאלה שאומרים תשמע אין דבר כזה, זה לא יכול להיות. זוכרים שדיברנו גם על עין הרע? אז גם בדברים האלה החכמים כבר חיוו את דעתם ואמרו אותם דעתם בצורה מאוד מאוד מדויקת. מה זה כשפים? שמחשים פמליה של מעלה. מחשים, הקדוש ברוך הוא עשה בבריאה של הצדדים, זה כנגד זה, נתן כוח לטהרה וגם לטומאה, זה מול זה. הטהרה כפי שהוגדרה על ידי התורה והטומאה כפי שהוגדרה על ידי התורה. לדוגמה, באכילה של מאכלות של בעלי חיים, יש בעלי חיים שהם טהורים ויש בעלי חיים שהם טמאים, וכי יש הבדל, זה בשר וזה בשר, זה אוכל וזה אוכל, שניהם יש להם את הלכלוך שלהם ואת מה שמסביב לזה, אז מה העניין של טהור וטמא? יש להם בתכונה שלהם, מעצם הבריאה שלהם, זה מושך איתו טומאה, זה מושך איתו טהרה. כמובן שדרך האכילה שלנו היא בשחיטה וכיוצא בזה, אבל זה לא העניין. הקדוש ברוך הוא טבע בבריאה בכל אחד ואחד את הדברים שקשורים אליו. ולכן בעל החיים הטמאים יש את העניין גם של טומאה. הטומאה זה כוח מסוים שישנו, לא ניכנס אליו עכשיו, לא נבאר אותו, אבל הכוח הזה בדרך כלל הוא מושך לכיוון השלילי והטהרה לכיוון החיובי. כמו שיש בחשמל, יש צד חיובי וצד שלילי, מה שנקרא באנגלית פוזיטיב ונגטיב. גם ברוחניות יש מושגים כאלה של חיובי ושלילי, אחרת לא לנו לא בחירה ולא ניסיון. עכשיו לבוא להסביר את זה, לא תמיד זה עם סיפורים וכל מיני עניינים, לפעמים זה הסבר שהוא ממש על פי דברי רבותינו, כפי שהיה במצרים לדוגמה, זוכרים שבא משה והפך את המטה לנחש, סיפור מפורסם, אחד מהאותות שהוא ראה כמובן לפרעון מלך מצרים, והם צחקו, מה זה אמרו המחשף הכי קטן, ילד קטן מתחיל אצלהם, אין בעיה אצלו לעשות את העניין הזה של להפוך מטה לנחש, אבל הנס של משה יותר גדול שהמטה הזה שהפך לנחש או תנין חזר להיות מטה ובלע את המטות שלהם. דבר כזה כבר לא נראה בחישוף, הם לא יודעים להתמודד עם הדבר הזה, לא שזה שכנע את פרעו, זה לא שכנע אותו, הקדוש ברוך הוא גם מראש הכביד את ליבו, זה כבר עוד עניין נוסף. אבל עובדה, במצרים היו כישופים, חכמים אומרים במפורש שבמכה השלישית שהייתה מכת קינים, אמרו המצרים אצבע אלוהים היא, מה הכוונה? אנחנו אין לנו שליטה כבר על גודל כזה של בריאה, של קינה, שזה גודל כזה קטן מסעורה, שאין לנו שליטה בזה על ידי כישופים, לכן לא יכלו לפעול ולא לעשות שום דבר בעניין הזה שנקרא קינים. הם פעלו כמובן על ידי כוחות טומאה, חלק מזה זה הפעלה של שדים, יש את זה בספרים. אני שמעתי את זה במקור ראשון, בת של יהודי צדיק שהיה בעל חפץ זה נקרא, אחד שיודע לפעול בספרים ולעשות גם השבעות של מלאכים ושדים וזה, סיפרה את זה בתמות שאביה סיפר לה על העניין הזה. כנראה שפעם אחת הוא ניסה לעשות מעשה בנושא הזה של שקשור להשבעות, וכשלא עושים את זה נכון, או כשהדברים לא כל כך יוצאים כמו שצריך, לפעמים גם חוטפים מהם כנראה כל מיני ייסורים שלא במקום, וכנראה זה מה שהוא קיבל באחד הפעמים, והיא סיפרה את זה כמשיחה לפתומה את הדברים שקרו עם אביה עליו השלום. אני שמעתי זה כמובן את הסיפור ממנה, וזה לא שהיא הייתה עכשיו ילדה חכמה, גדולה, היא הייתה בגיל הנערות פחות קצת, סיפרה את הסיפור כפי שזכרה אותו מבית אביה. הדברים האלה קיימים, משתמשים בהם, ידוע שהשדים נבראו בין השמשות של לפני יום השבת, הם ללא גוף, הם לא בדיוק פועלים כבני האדם, כי אין להם גוף, אז המהירות של הפעולה שלהם היא אחרת. חכמים פרטו ואמרו את הכללים שלהם, ממה הם נהנים, במה הם דומים לבני האדם, במה הם דומים למלאכים, מה אסור להם, מה מותר להם. כל הדברים של חכמים ממש פרטו את הדברים, זה מבואר לנו בגמרא אחת לאחת. אם יש או אין, יש.
זה ישנו, ואם ישנם בכמות מאוד מאוד גדולה, נאמנים עלינו דברי חכמים כמו שאמרו אותם, ללא שינוי של אות אחד. יש כאלה שאומרים, תשמע, הנה, תמיד אני חוזר על זה כל פעם, הנה הדתיים האלה הפרימיטיביים, עד שפתאום המדע מגלה, אז פתאום הם גילו את זה, אתם יודעים. היום האסטרונומיה מגלה את הכוכבים, יותר גרמי שמיים, חישובים, פותחים את הספר של הרמב״ם לפני איזה 800 שנה פלוס, ואומרים שהרמב״ם עשה חישובים מדויקים יותר במחשב שלהם. איך הוא ידע את זה? בלי טלסקופים, בלי שום דבר. מהלכים שאולי הם עדיין לא הגיעו אליהם. איך יכול להיות? סוד השם לרעב. אז כשרמב״ם אמר את זה, אולי צוחקים אז. היום הם מתפעלים, מתהבחים. הם לא יודעים איך לאכול את זה. איך ידעו דבר כזה? אבל תמיד צריך לחכות עד שהמדע יגלה. המדע יגלה. שזה אני אומר. נאמנים עלינו דברי רבותינו זכרונם לברכה. אנחנו לא צריכים בשביל זה שום כיסוי. אמרו והם יודעים מה שהם אמרו אחת לאחת. דרך אגב, יש דרכים להוכיח את זה, אבל לא כדאי. בספרים יש דרכים להוכיח את זה. בגמרא מבואר, מי שרוצה לראות, יכול לראות. אבל אנחנו לא יכולים להבטיח לו מה יהיו התוצאות אם הוא יראה באותו רגע. לעניין שלנו, אמרנו שיש עניין שנקרא כשפים. הכשפים האלה, חלק מהם אפילו יש בהם צד של אחיזת עיניים. ומי יודע, אולי גם חלק מהקוסמים המפורסמים שישנם, וזה אולי משתמשים גם בצד כזה של אחיזת עיניים. יש אחיזת עיניים שהיא טכנית ומשתמשת בכל מיני דברים, ויש אחיזת עיניים שהיא ממש פועלת בצורות שונות של הטבע, משנים גדרי טבע, כמו אדם שבא את הרוטו, חותך את החמור לשתיים, או חותך ילד לשתיים, יותר מאשר מה שאתם רואים במעשה הקסמים, הוא מחזיר אותו בחזרה. דברים כאלה קיימים, יש אחד מסיפורים מחכמי תימן, שמסופר על זה לא רחוק ממש בדורות הסמוכים אלינו, על אחד שהיה ממש עושה את זה בימי שישי, והמסיח הדעת היהודים מהשבת, ומקבץ אותם מסביב, עד שחכם אחד, שלא זכור לשמו, ומספרים את המעשה הזה מפי עדי ראייה, שאמר מה שאמר וגרם לו שלא יוכל להחזיר שני החלקים משתיים, כי מדומני שהוא חצה אז את הבן שלו לשתיים. ואז הוא בא ביקש סליחה מאותו חכם והכל, עד שהתיר לו להחזיר את זה, בלבד שיבטיח שלא יעבור לשם יותר ולא יעבור יותר בין היהודים. וכן הבא, כך זה היה, הוא לא בא יותר וכך הבטיח. סיפורים שיודעים גם בעדויות. הדבר הזה הוא קיים. הדבר הזה במקור שלו הוא כוח של טומאה. הרבה אנשים גם מטמאים את עצמם בכוונה בכל מיני דרכים של טומאה כדי למשוך את הכוחות המתאימים להם. אני לא אכנס לפרטים, לדוגמה, המזון של אותם אלה שמקטירים להם קטורת והם נהנים מהקטורת הזאת המסוימת שעושים בעבורם, לאיזה מקומות הולכים לטמא, כי אלה דברים שנמשכים לטומאה, ואיך על ידי טומאה גורמים להיות, לאדם להיות כלי שהוא יוכל לקבל כישוף או טומאה או השפעה של כישוף, בהרבה מקרים. אדם על ידי מכשלה, אם אדם מטמא את עצמו, אם הוא לא שומר על טהרה ועל קדושה או דברים כאלה, אז תמיד יש עניין של משיכה. לכן אנחנו רואים את זה להרבה אנשים. יש כאלה לצערנו לפעמים שמשתמשים כל מיני עצות. אני שמעתי שיש כאלה שולחים בקפה וכל מיני מקומות של טומאות לאלה שנותנות עצות מה לעשות וכל מיני כישופים וכתבים וחומרים של טומאה, מה לעשות או איך להשתמש בטומאה. אני בכוונה לא מפרט את זה כאן חלק מהם, כדי לא לעלות אפילו רעיון ולתת עצה למישהו או למישהי מה לעשות בדברים האלה. אבל עצתי לכל אדם ואדם שהוא מגיע לשום מקום, דע לך, אם אתה לא מכיר את המקום ומציעים לך גם לשתות וגם לאכול, דע איפה אתה נמצא, מה אתה אוכל, מה אתה שותה, מה שמו לפניך, אתה לא יכול לדעת מה הכניסו ואיך עשו, כי אתה יכול להיות שבוי באותה טומאה ולהיות מושפע מכוח של טומאה וכישוף שעשו לאדם. אדם שמושפע מכישוף, כבר שכלו לא איתו. הוא יכול לעשות דברים ולהיות משוכנע לגמרי שזו האמת הנפלאה והדבר הכי טוב והכי נכון, והוא פשוט קשור בעבותות בלי שהוא יודע. יש כאלה שעושות אפילו, או כאלה שעושים, לא משנה. סיפורים שאני מכיר, חבל על הזמן, אני לא, מאותה עדות ראשונה של אותו בעל חפץ שהיה עושה את זה, והיה אפשר לקשור אנשים. גם רבנו חיים ויטל
תלמידו של הארי הקדוש מספר את העניין של קשירה, מושג של קשירה, שקושרים בן אדם שלא יוכל או להוליד ילדים או אפילו לשמש בדברים שבינו לבינה או דברים מהסוג הזה. עד כדי כך יש מצבים שיכולים להשפיע על בן אדם על ידי העשייה של דברים שמכוונים אותם ויכולים לפעול מול הבן אדם. אם זה, מי אמרנו, מי זה אכילה או שתייה ואפילו פעולות מסוימות שעושים בחפצים מסוימים שיכולים לפעול כנגד הבן אדם. אנחנו רק דיברנו באחת התוכניות על עין הרע ואמרנו כמה עין רעה משפיעה על האדם, יכולה לעשות אותו כל כך הרבה חולאים רעים בלי שהוא יודע. החולי הזה נראה לא קשור בכלל לעין הרע. אומר, מה זה קשור? איך העבר הזה התחיל להיות חולה? אדם סובל פתאום מהגרון או מהבטן או מהגב או מאיזשהו מקום, והדבר הזה יכול להיות מקור שלו ממש בעין הרע, ואפשר להסיר את זה בצורה רוחנית בכלל, בהרבה מקרים. אנשים קשה להם להאמין, נכון? אבל היו דברים בעולם. היו דברים בעולם, ואנשים פתרו את הבעיות שלהם באופן הזה. כמה אנשים נחשפים לזה. אבל מזלזלים אנשים וחושבים שהכל ברפואות. עבודתנו הרבים גורמים לנו להרבה דברים. אבל צריך לדעת שהדברים האלה דורשים קודם כל זהירות מהאדם, לא להתקרב למקומות של תומעה, ולאנשים שיכולים להשתמש בתומעה. שאנשים שיש להם חפץ ורצון במשהו מסוים, והם פועלים בכל הכוח, הולכים לאנשים רשעים שעוסקים בתומעות, כדי לגרום למשהו שיקרה לאותו אדם. ממש ככה, עושים את זה בצורות האלה. האדם הזה סובל, והוא לא יודע מה הוא סובל, במיוחד אם האדם הזה הכשיר את עצמו להיות תמי, אבל ידוע את זה, סופר לרבי יהושע שהגיע לרומי, והיה צריך לשחרר, היו צריכים לשחרר איזה מישהו מאיזה כישוף שעשו עליו, על רבי שמעון בן שטח, גם שהיו 80 מכשפות באיזה מערה, והוא רצה להיפטר מהם, שהיו עושות כנראה הרבה נזקים, ואז הוא סידר 80 בחורים, שיבואו, הם 80 קדים, ישימו בגדים בפנים, יבואו בגשם, אמר להם שאני אקרא לכם למערה, תבואו, תחליפו את הבגדים ותיכנסו. וככה הוא בא לאותם 80, לאותם 80 מכשפות, אמרו לו, איך באת ומה קרה? הייתה שיחה ביניהם, ואמר להם, תרצו, נביא לכם 80 בחורים, שיבואו לפה לכל אחת ואחת, ובאמת באו בחורים, למשו את הבגדים היבשים, ושאלו אותו איך זה שבאו, איך זה שהם באו בגשם ולא לרטבו, אמר להם, הם הלכו בין הטיפות. בקיצור, אותם אלה הרימו אותם לאוויר, ברגע שהרימו אותם לאוויר, ידוע של המחשף אין שליטה ברגע שהוא נמצא באוויר למעלה, ואז הצליחו גם לחלוט את כל השמונים המחשפות האלה שעשו כנראה נזקים רבים. זה סיפור שישנו בגמרא, סיפרתי אותו פחות או יותר על לא להיכנס לפרטים או לדייק לגמרי בכל הנתונים, אבל זה מסופר שם, ככה זה היה. ככה זה היה, סיפרתי במצרים, שמעון בן שטח, אחד מהם, כמובן מאנשי הסנהדרין שהיו, שעשה את מה שעשה, אז מה הם מספרים? דבר שלא היה ולא נברא. למה הרים אותם באוויר? כי אין להם שליטה כשהם באוויר, מחשב שהוא נמצא באוויר, אין לו שליטה. לכישוף אין שליטה במים, זה עוד אחד העקרונות הידועים, במים אין לו שליטה. אם תבדוק את הדבר הזה במים, כמו אחד שקנה פעם אחת איזה בעל חיים מחמור או משהו כזה מאלכסנדריה שבמצרים, בסוף הסתבר לו שהוא קנה חתיכת קרש עץ, בעל הזה אמר לו ככה, זה היה זעירי אם אני לא טועה, כן, ורב זעירי אמר לו, איך זה מחרת לי ככה? אמר לו, אם אתה לא היית רב זעיר, לא הייתי מחזיר לך את זה, מה אתה לא יודע שמי שמגיע למצרים בודק את כל מה שהוא קונה במים? היית בודק את זה במים, אתה רואה שזה קרש וזה לא חמור. בקיצור, ראיות למחביר יש לו מהדבר הזה. אני צריך לדעת שאדם צריך להרחיק את עצמו מהמקומות הלא טובים. לדעת שהכוח הזה פועל. ולפעמים מישהו שחפץ או מישהי שחפצה יכולים להשתמש בתומעות בכל מיני צורות. יש לזה כוחות. אם החכמים לדוגמה אמרו לאדם, לדוגמה, לא לעבור בין שתי אנשים, או לא אישה לא תעבור, לא תעבור בין שני גברים. יש לזה סיבות. אנחנו לא נכנסים לפרטים. יש לזה סיבות, כי בתנאים מסוימים, במצבים מסוימים, זה יכול לפעול בצורות מסוימות. חוץ מזה, זה גם, יש בזה טעם לפגם בלימוד התורה, יכול להיות גם שיחת הלימוד. אבל מהצד הזה שדיברנו עליו בכישופים, יש לזה השפעה. יש לזה השפעה. אם רוצים להשתמש ולעשות בצורות כאלה ואחרות,
אנחנו לא באנו פה לתת מתכונים איך לעשות ומה לעשות, כי הדבר הזה קיים. אבל צריך לדעת שהדבר הזה ישנו, והוא קיים, והוא פועל, ולצערנו יש אנשים שמשתמשים בזה עוד היום. לשמחתנו, זה לא בצורה ממש גדולה ורבה כמו שהייתה בעבר, גם הכוח שלהם הוא פחות מאשר היה בעבר, ממש פחות ממה שהיה בעבר, אבל זה עדיין קיים. כמו שעין הרע קיימת הרבה, הרבה, והיא גורמת לזקים הרבה. אז עצתנו, לאלה שחושבים שאנחנו באנו מעולם הפרימיטיבי ואין אנו יודעים על מה אנו מדברים, טעות בידם, תחכו למדע עד שהוא יגלה את זה. המדע אני חושב שכבר גילה חלק מהדברים, אבל הוא גילה את זה. בהרבה דברים כבר מגלה שיש כוחות שפועלים. לדוגמה, קחו את העניין של הצמחים, שגילו את העניין הזה במדע, שהצמח מגיב לטומאה ולטהרה, מגיב לזה עם אישה בזמן נקיותה הולכת, או בזמן, לא, או בזמן שטומאתה הולכת, הצמח מגיב אחרת. לכן עדיף לה לטפל בתקופות כאלה ולא אחרות, שהצמח יקבל תגובות חיוביות ויפרח יותר טוב. צוחקים? זה בדוק מדעית. מדעית זה בדוק. מוזיקה. צמח מגיב למוזיקה. מוזיקה טובה ונעימה ושקטה, אז הוא מגיב לזה טוב. שימו לו מוזיקה שהיא רועשת וצורמת וצרכנית ורעשנית, הוא מגיב לזה בהתאם. וזה לבדק גם מדעית. וכך עוד הרבה דברים. לכן צריך לדעת שזה כנגד זה ברא השם. יש כוח של השפעה לא טובה, יש כוח של השפעה טובה. מי שמחזיק כמובן בקדושה, בהמון דברים ושומר על עצמו, יש קושי גדול לכשפים לפעול עליו, כן? יש כוח גדול באמונה של האדם ובפסוקים שהאדם לומד מה לומר בכל העת ובכל זמן, כדי לעמוד גם כנגד דברים כאלה. אשר לנו שאין לזה הרבה. אבל לדעת שזה קיים, ויש כאלה שמשתמשים. לכן, ישמרו, יזהרו, דעו שזה קיים. רק אמרנו ככה לשפוך אור על הדברים, שלא תחשבו שהכל ככה הולך על מי מנוחות, ואין שום דבר, הכל שקט, כולם טובים, לא מתכננים, לא עושים, לא חורשים ולא עושים שום דבר מתחת לפני השטח. ועוד דבר להזכיר לכולם, יש לנו את האתר שהוא נקרא בר ברב. אנא, אפשר להיכנס גם דרך שם, ולראות הרבה מכל הדברי תורה והעניינים שונים שדיברנו עליהם, אז תוכלו לראות אותם גם במקום הזה ולהעביר את זה גם לאחרים, שלזכותם, לאלה שיכולים להגיע לשם, לאלה שלא, ואלה הם את הדברים האלה שלא יגיעו לשום דבר. אין צורך. שם עליכם תחיו.